ממשלת ישראל טורחת ומספרת לנו שמצבה המקרו-כלכלי של ישראל הוא מצוין. מסתבר שלא כך הוא. לאחרונה פרסם המכון הישראלי לתכנון כלכלי, בראשו עומד דרור שטרום, דוח קשה, שמספר לנו אחרת. שלום דרור. שלום רב. ספר לנו איך נראית ישראל, כלכלת ישראל, דרך הדוח שלכם. קודם כל חשוב להבין שהנתונים שבהם מנופפים לנו חדשות לבקרים, כמו שיעור האבטלה והתוצר, הם נראים על פני השטח מאוד מאוד יפים ונוצצים. ובדוח הזה ניסינו ללכת ולבחון מהן בעיות היסוד שהן מתחת לפני השטח, וגילינו תופעה מעניינת שבעצם בתחומים המרכזיים שבהם ישראל נבחנת, ותכף אני אפרט, מדובר בשלושה תחומים, המצב הוא מאוד מאוד מדאיג ויש מגמה של נסיגה שהיא מאוד עקבית לאורך שנים. שלושת התחומים האלה, בטח ניגע בהם עוד, הם שוק העבודה עומד במרכז, הנושא השני זה תחרות בשוק המוצרים והשירותים, והנושא השלישי זה החדשנות שכולם מדברים כל הזמן בשבחה, ומעין לראות איפה אנחנו פה. אוקיי, בוא נדבר על שוק העבודה. מה צריך לעשות, איך נראה שוק העבודה היום, ומה צריך לעשות כדי להפוך אותו לשוק עבודה נורמלי? שוק העבודה בעצם הוא, אפשר להגיד, המגרש הקשה ביותר למשחק, משום ששוק העבודה נמצא היום כשהוא בעצם מקובע לחלוטין באמצעות כמה גורמי כוח, בראשם הסתדרות, ועדי עובדים חזקים מאוד שמכסים חלק עצום מהמשק, ובתחתיתו מאות אלפי עובדי קבלן שבעצם אפשר לומר שהם נמצאים בסוואטשופ או בעצם בשכר רעב. אתם מזכירים את המושג שוק דואלי שאנחנו מתחילים להשתמש בו. בצד אחד יש את האנשים או את המגזר, בעיקר מגזר ציבורי, אנשים עם קביעות, משכורות גבוהות, נכון. לעומת זאת עובדי הקבלן, הרבה מאוד גמישות תעסוקתית, כמו שאנחנו קוראים לזה, קל לפטר אותם, ומשכורות מאוד נמוכות. נכון, ואני רוצה רגע אחד להסביר בצורה הכי פשוטה למה חשוב מה שקורה בשוק העבודה למגזר העסקי דווקא. כי שוק העבודה בקצה הגבוה שלו, אותם מקבלי שכר גבוהים וועדים שנמצאים בתנאים לא יאמנו, יוצרים עלויות מאוד מאוד גבוהות למשק כולו. אנחנו מדברים על נמלים, על שדות תעופה, על מים, על חשמל וכיוצא באלה, זה מייצר עלויות מאוד גבוהות לסקטור העסקי. עלויות שאין להם קשר לפריון העבודה ואין להם קשר ליעילות. אין להם קשר לפריון וזה ברור, אבל בסופו של דבר זה נופל על הצרכן. בצד השני יש לנו מאות אלפי, ואני מדבר על מאות אלפי בקצה הגבוה של מאות אלפי, מדברים היום על 700-800 אלף עובדי קבלן, שמשתכרים מעט מדי, מה שאומר שההכנסה הפנויה שלהם מאוד נמוכה, כוח הרכישה שלהם נמוך, ולכן הפוטנציאל לסקטור העסקי מתכווץ בהתאם. אז אנחנו מקבלים בעצם מין תופעה של סגירה. בצד אחד מגביהים את העלויות בצד של הוועדים, מצד שני מקטינים את כוח הרכישה ובזה מצמצמים את יכולת הצמיחה. אבל על פי הטענה של הדוח שלכם זה לא נעצר כאן. אנחנו יודעים שהדברים, הפערים הולכים וגדלים. נכון, וזאת התופעה המדאיגה ביותר. זאת אומרת, אם היינו רואים שישנם פערים גבוהים, אבל איכשהו לאורך שנים הם מתכנסים, או יש סטגנציה אפילו, אז היינו אומרים בסדר, איכשהו הדברים, בוא נקרא לזה בצורה פשוטה, אל תזיק. כן. תן לדברים להיסגר. לא, המצב הוא שהפערים הולכים ומחריפים. מדוע? כי חברות כוח האדם שמספקות את אותם שירותי עובדי קבלן מתחרות ביניהם על מה? על מי מנפק את השכר עובד הנמוך ביותר עבור המעסיקים. לזה אנחנו קוראים בכלכלה racing to the bottom. זאת אומרת, תחרות שמובילה דווקא בקצה הזה לתוצאה הכי לא רצויה. ומייצרת מאות אלפי עובדים עניים. מייצרת עניים עובדים. פעם התגאינו בזה שאצלנו יש שיעור אבטלה מאוד מאוד נמוך. הנה, שיעור אבטלה נמוך והרבה מאוד עניים. בעניין הזה הטבלה לא משקרת. ומה יקרה להערכתך בעוד כמה שנים? לאן זה יגיע? אנחנו מדברים היום על 700-800 אלף עובדים כאלה. אני חושב שאם זה לא ייעצר בשלב הנכון זה השלב הנכון, אולי כבר כן, אפילו מאחרינו, אנחנו נוביל בעצם למצב שבו יש לנו כאן שכבה מאוד מאוד רחבה של מדוכאים, ופצצה חברתית. הדבר הזה מאיים לא רק על הפריון ולא רק על התלג ולא רק על מונחים כלכליים נטו, אלא מאיים בעצם על הסולידריות החברתית שעומדת ביסוד השיטה הכלכלית. אז מה עושים? איך מתקנים את זה? הדרך הבומבסטית ביותר והנכונה ביותר לטעמי היא פשוט לבטל את אותו מעמד של עובדי קבלן, אבל בשני שלבים. מצד אחד, לבטל את מוסד הקביעות של אותם ועדים ותיקים וחזקים. ויקרים. ויקרים מאוד למעסיקים, שיצרו כתופעת נגד או כתגובת נגד את מוסד עובדי הקבלן. ואם אנחנו נבטל את עובדי הקבלן ונאמר שבעצם אחרי תקופה קצרה, חובה לקבל אותם כעובדים קבועים, אבל בלי קביעות כזו שבעצם מונעת את
הניוד שלהם, את הפיתורים שלהם, אם הם לא עובדים בתפוקה מתאימה וכו', mm-hmm. אנחנו ניצור שוק עבודה שהרבה יותר דומה למודלים מקובלים בעולם. אוקיי, הרבה יותר העסקה ישירה, הרבה פחות עבודת קבלן, כמו שאנחנו רואים אותה היום. וביטול הקביעות המפחידה הזאת, שבעצם גורמת לכך שמאות ואלפי אנשים עובדים. הם מסמירים בלי ראש, שאי אפשר להזיז אותם מהמקום. בדיוק, באבטלה סמויה, בעצם באבטלה סמויה. אוקיי, נושא נוסף, אמרנו, הוא נושא הטכנולוגיה, התחרות. התחרות והחדשנות, אלה שני הנושאים הנוספים. נושא התחרות, בעצם רבים יודעים שאנחנו נמצאים בו בבעיות קשות מאוד. מה שלא מבינים הרבה פעמים זה שאבני היסוד של הכלכלה הישראלית נבנו על אותם עשרות מונופולים, mm-hmm. וכל עוד שלא תינקט פעולה יזומה כדי לפרק אותם מנשקם, אנחנו נדונים בעצם לעלויות מאוד מאוד גבוהות, לאותם אזרחים שדיברנו עליהם לפני רגע, כשחלק מהם מועסקים כעובדי קבלן, במשכורות הולכות ומתנמכות. Mm-hmm. והדבר 60, הזה לא יכול להחזיק מעמד יותר. 65 מונופולים בשנת 2014, נכון. אתה אומר לעשות צעדים יותר נמרצים כדי לפרק אותם, ולהגביר את רמת פשוט, התחרות. כן, להוביל לכך שייכנסו להם מתחרים חדשים, הדבר הזה ניתן בתחומים מסוימים בקלות רבה, בתחומים אחרים בצורה תהליכית, אבל גם כאן, מה שחשוב להבין זה שהתהליכים האלה לא מטופלים, וכשהם לא מטופלים, איך אומרים? כשאתה לא מחליט, מישהו אחר מחליט במקומך, וכשמישהו אחר במקרה הזה מחליט במקומנו, אלו המונופולים, הם מבצרים את מעמדם, כתוצאה מזה יהיה הרבה יותר קשה בעוד 10 שנים להתפנות לבעיה הזאת. ומה קורה עם הצלע השלישית, הנושא של הטכנולוגיה? הצלע השלישית היא מעניינת, כי דווקא החדשנות היא האור בקצה המנהרה, כי כששואלים במה ישראל מצטיינת, אתם אומרים חדשנות. Mm-hmm. אבל אנחנו שוכחים הרבה פעמים לעכל את העובדה שהחדשנות נשענת על חינוך גבוה, על השכלה יסודית ועל מדעים שהם, מדעים ומתמטיקה, שהם אבני היסוד שממנה צומחת החדשנות. דווקא הליבה הזאת נמצאת בסכנה מאוד גדולה, כי ישראל מדרדרת בהם. היא מדרדרת גם באותה השכלה גבוהה. אנחנו רואים פחות דוקטורנטים, אנחנו רואים הרבה פחות סטודנטים שנרשמים למדעים מדויקים, כימיה, פיזיקה וכדומה. אנחנו כן רואים ירידה בציונים של מתמטיקה ואוריינות בבתי הספר. בעצם מה שנקרא, כל שרשרת הערך של החדשנות הולכת ומתקרסמת. וכאן, אם אנחנו לא נדאג לכך שדווקא הקטר שדוהר קדימה ומדהיר אותנו קדימה יטופל מבעוד מועד, פה אנחנו צפויים לרגרסיה מאוד מאוד חזקה, דווקא בנקודת החוזקה. אנחנו מדברים פה על 3 רפורמות גדולות מאוד. נכון. להערכתך, הדברים האלה יכולים באמת לקרות, דברים באמת יכולים להתפרק. בהינתן השחקנים שאנחנו מכירים היום, אז תראי, אתה אופטימי כשאתה מסתכל על השוק הישראלי? זאת שאלה מעניינת, קודם כל כי היא לא כלכלית נטו, היא יותר קשורה לאפקטיביות של המנהיגות לקבל וליישם החלטות. אבל הסעיף הכי חשוב בדוח הוא הסעיף שלא נכתב בו, והוא סעיף המנהיגות הכלכלית שלנו. ואני לא מתכוון כאן לאדם כזה או אחר, זה פחות חשוב, אבל אנחנו רואים כאן שלאורך הרבה מאוד שנים, אני מזכיר, הדוח סוקר 15 שנות שנים, תקציב, לא ננקטו אפילו צעדים בסיסיים כדי לטפל בבעיות האלה. וזה אומר אחת משתיים, או שהמנהיגות הכלכלית שלנו מעדיפה לטמון את העיניים שלה ושלנו בחול, ולייצר כותרות מעת לעת, מהפכה פה, מהפכה שם, אבל לא לגעת באותן בעיות יסוד, או לחלופין שהיא יודעת עליהן, אבל לא מסוגלת להעביר את הסחורה. הדבר הזה, כבר לא ברור מה יותר רע ממה, אבל דבר אחד בטוח, שאם אנחנו לא נלחץ ונייצר את הלחצים האלה, להביא לכך שהחלטות מתאימות תתקבלנה, אנחנו צפויים כאן מהר מאוד לאיזשהו פיצוץ שמחאת 2011 תראה כמו טיול אחר הצהריים לידו. אנחנו מקווים שהמנהיגים שמעו אותך עכשיו, שמישהו יעשה משהו, כי הבעיות ברורות. תודה רבה, דרור שטרום. בבקשה.